אני נמצא בלא מעט חיכוך גם עם בני ההתיישבות העובדת, כמו למשל אייל יפה, שהיה אצלי מג"ד בחטיבה, חבר טוב, והבן של אורי יפה, מ"פ ג' איש בפלמ"ח. איש גדול היה אורי יפה. מקימי מעוז חיים. בעניין ההתיישבות, בטח בקעת הירדן, הוא רואה את הכל עין בעין איתי, ויש לא מעט כאלה. הבעיה היא שהם לא מוצאים את מקומם היום במפלגת העבודה. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכולי. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן ותכירו את האיראן מבפנים. לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים? אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על פרסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. יאיר גולן, יכול להיות שתהיה איזושהי תפנית. זאת אומרת, התרחשה פה מערכת השתנות, ובין היתר עוד הסבר נורא מעניין. בני בנים של הדור המיישב של מפאי, במושבים, השקיע את עצמו בהייטק. למשל, חבר טוב, אני מחבר אותו, היה סגן מפקד גדוד, כשאני הייתי מג"ד בגדוד המילואים, דני גבע, עורך דין מהמובילים בארץ, אומר לי, תקשיב, הייתי סוף במשרד, אתה מדבר על בעיות המרחב, והמאבק על המרחב, על השליטה במרחב, על האחיזה במרחב, יש לי פה משרד בין תל אביב לרמת גן, אני צריך אינטרנט, אני צריך שדה תעופה בן גוריון, ואני עושה הון. ואני חי. לא, לא, ואני עושה הון, אני לא צריך את כל זה. אמרתי לו, ולמה מאחוריך יש תמונה של נהלל? כי אמא שלו נולדה בנהלל. זאת אומרת, השאלה היא איך בעידן ההייטק מתחברים אל המורשת. אני אגיד לכם איך, אני מכיר משפחה גרמנית, האיש עכשיו נפטר השבוע, גרים בכפר במורדות השוורצווה לכיוון שטוטגרט, 600 שנים או יותר המשפחה באותו כפר. הוא עבד ב-IBM, זאת אומרת, הוא איש הייטק, אבל כשהוא סיים והלך לגמלאות, חזר אל מה שקוראים הגרונדשטוק, הנחלה. והמשפחה מתארגנת לגיוס, להוצאת תפוחי אדמה מהאדמה, כי האדמה היא המקור, ומי שבוחן את גרמניה, עד היום שני שליש מהגרמנים לא חיים בערים, אלא בכפרים. טוב, אצלנו זה התהפך מזמן. אבל, ואולי בגלל דברים קלאסיים, מודלים קלאסיים של העם היהודי, שתמיד שאף לגור בכל הגלויות בערים, והיו מעט מוחדות. הם עירוניים היהודים, זה ברור. כן. אבל אתה לא ענית לתמי על שאלתי. שאלתי הייתה, איך אתה מסביר את הימין שחדל להיות גוף או תנועה או זרם מיישבים? קודם כל, אני מעולם לא ידעתי מה זה ימין. אין ימין בארץ. אין באמת ימין. כלומר? אם אני מסתכל על חנן פורט, הוא לא ימין, הוא מפייניק. מפייניק שומר מצוות. נהדר. לכן הוא מצא שפה משותפת עם נעמי שמר, ואם אני מסתכל כולל על אבא שלי, או החבר הטוב שלו, משה מושקוביץ, שבנה את אלון שבות ואת אפרת ואת גוש עציון, איש מסורת יצחק מלפני מלחמת העצמאות, הם היו מפאיניקים. איפה הם היום? שוכני אפר. זאת אומרת, גם חנן פורט, גם אבא שלי, גם מושקו, ומי שבוחן את ערכי התיישבות היום ביהודה ושומרון, הם מממשים את החלוציות הקלאסית. למה בין היתר העם לא תומך בהם, או לא מרגיש שהם, הזיקה שהייתה בימי שנות ה-20 וה-30 בין תל אביב לספר של עין חרוד, אני מצפה לבנות אותה מחדש בין תל אביב לספר של אלון מורה איתמר. בציירת המפה, ואני רק רוצה להגיד לך שהגיע אליי בטלפון, בוואטסאפ, הגיע איזושהי שאלה, אני אצמצם אותה, ואתה גרשון, מה עושה בעניין הזה? תרשה לי לענות במקומך, כן? אז אני רוצה לומר לך, אדוני השואל הנכבד, לא מזכיר שמות, גרשון אכן מתיישב. איפה ומה אנחנו לא מעלים את זה? מסיבות ידועות או לא ידועות, כן? יצגתי לך נאמנה? כן.
יפה. טוב, אנחנו הצטרף אלינו עכשיו, כבר נמצא מעבר בקונטרול, נמצא ידידנו צ'ייני, אליעזר צ'ייני מרום האלוף. הצטרף אלינו, פרסומת אחת, ואנחנו חוזרים בשלושה. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון, ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא נסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת ואם בשום מה נמצאת בסוף, שמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי הון מרכזים. זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות צהרות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל מיליון שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר. ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם, למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק. אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13, אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים, ימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.